אני מחליט, אני אקבע מה יהיה, זה לא יביא לי תועלת סבירה ואני אקבע. שהאנשים שאת מטפלת בהם זה דברים שגם מניעים אותם חלק, כי זה לא הרציונל הסטנדרטי. מה? לא, אין להם את האגו הרגיל. לא משנה למה, זה האגו שלהם. אם זה לא, אם זה עושה, תקשיב, בנאדם שיש לו אובססיה, אם זה עושה לו רע, אני מפסיק. רק שזה עושה לו יותר טוב מאשר רע. לא שהוא פוגע בעצמו, הוא עושה לו יותר טוב מאשר רע. אחרת אתה מפסיק. עובדה שהוא לא עושה לעצמו רע בלי פרופורציה, נגיד לאש הוא לא הכניס את היד. הוא עושה רע כשזה גורם לו להרגיש טוב. רק לא נעים לו, אז הוא אומר לא, זה גורם לי להרגיש רע, ובתכלס זה גורם לו להרגיש טוב. למרות שגם אם הוא מגיד זה גורם לי להרגיש טוב, זה כבר לא יאתגר אותו, לכן הוא אומר זה גורם לי להרגיש רע, כדי שזה יאתגר אותו, אבל הוא עושה את זה כי הוא רוצה להרגיש את הרע. לא, אבל הוא יודע. מה? לא, אבל הוא יודע. הוא רוצה להרגיש, אני חושב שאני מטפלת באמת על האגו. מה? אני חושב שאני מטפלת באמת על האגו. בתכלס, כל האנשים בעולם שלא מכניסים את האש, זה אומר שהם אנשים רציונליים. עד כאן זה מה שאני חושב. עכשיו, בן אדם שלוקחים לו 100 שקל והוא יודע שלקחו לו את 100 שקל, אז הוא בן אדם הגיוני. עכשיו, אלא מה? שהוא עושה תמיד את הבחירה, מה יעשה לי הכי טוב? והוא חושב שהכי טוב יעשה לו לפגוע בעצמו. כי זה הכי מרגש אותו, כי שם הוא מרגיש הכי הרבה חופשי. עכשיו תשאלי למה הוא רוצה את זה ואני לא רוצה את זה, זה בדיוק כמו לשאול למה יש יד ימין ויד שמאל, זו אותו שאלה. אז שזה נושא הזה, במקרון כמו שיש את הרציונליים, יש את הלא רציונליים, יש את הצורות של מציאות, יש צורה של מציאות שבן אדם אומר אני אעשה רק טוב, יש צורה של אדם שאומר אני אעשה רק רע, זה רק צורות. עכשיו בוא נסביר למה זה הכי טוב. למה מציאות זה הכי טוב? בדיוק מהסיבה שזה הכי רע, בדיוק בגלל זה הכי טוב. רגע, אבל מה שהסברת עכשיו, עד עכשיו, זה מה שמגדיר מציאות? לא יודע, מציאות בעברית, מציאות בעברית, פירושו כל דבר שמצוי. מציאות פירושו מצוי. אני מדבר איתך על חלקים של המציאות. לא על המציאות, על חלקים. למה חלקים? כי אני אומר לך, יש היבט כזה, מצוי היבט שאומר שהעולם הזה הוא הכי רע, אל תצפי לכלום, אלוהים עצמו רע לו, הוא בעיה, יש פה בעיה קטסטרופלית, המציאות? שכחי. שחררי, לא, זה מצב נצחי, זה קיום גרוע, נצחי, בלי תועלת, בלי תכלית, בלי סיבה, בלי תוצאה, בלי שום דבר. שכחי, לכי לרשימת בקשות, תעשי איקסים, סיימת. אם סיימת, תהיה הכי מאושרת. לא, זה לא בכך רע. כלים, תגידי, איבדתי כל תקווה, באותו מגנת מאושרת. מה יקרה? עכשיו, בוא נסביר את ההיפוך. ההיפוך, למה מה שאמרתי עכשיו זה הכי טוב? זאת אומרת, למה כל מה שאמרתי גורם למציאות הזאת להיות הכי טובה? ותזכרו שיש לנו את ההיבט השלישי שאומר שזה לא טוב ולא רע, בסדר? למה כל מה שאמרתי גורם למציאות להיות הכי טובה? כי יש פה שני צדדים, מצד אחד אם אתה מבין את זה אתה יכול להרגיש הכי רע, מצד שני אתה גם יכול להרגיש הכי טוב. כאילו אם אתה מזדהה עם משהו, אם אתה מבין, כאילו יש פה את שני הצדדים. עכשיו, למה המציאות הזאת היא הדבר הטוב ביותר האפשרי שקיים? כי לקחו דבר מושלם והפכו אותו לאין סוף שלמויות. מה זאת אומרת הפכו אותו לאין סוף שלמויות? זאת אומרת, כשהכל היה מושלם בהתחלה, כמה שלמויות היה? אחד. אז מה עשה אלוהים? אמר, אני מוכן להתפשר קצת. טיפה לעשות רע, כדי שאני אוכל עכשיו לעשות הרבה טוב. זה בדיוק... תבינו, זה בדיוק כמו מה שאמרתי בהתחלה, נגיד לגבי. כי מצד אחד אני אומר, הכל מושלם, לא משנה שום דבר. אבל מצד שני, כדי שאני אוכל... עכשיו, מה אני אמרתי יותר טוב? מה את חושבת שיותר טוב, נגיד? שאני אגיד שהכל מושלם, אני לא עושה שום דבר? תראי, הכל תלוי איפה מסתכלים על זה. איך העולם נראה לך יראה יותר טוב? אם אני אגיד שהעולם מושלם, אני לא משנה שום דבר? או אם אני אגיד, טוב, אני מוכן להגיד שהעולם קצת לא מושלם, ואני מוכן לגרום לכולם לחשוב שהכל מושלם. השני, יפה. עכשיו, בהנחה שהשאלה אתה יכול להגיד, לא. עד שיש כבר מישהו אחד שחושב שהכל מושלם, מה צריך גם את זה להראות? שער הוא מושלם, הנה, אחד מסתדר. מה עכשיו, עד שכבר אחד יצא שהוא מושלם, תגיד, אבל זה רק לקלקל, כי אני חושב שזה מושלם כבר עכשיו שהם לא מבינים שזה מושלם. אנחנו לא מבינים שזה מושלם. יפה, אבל מה את אומרת? את אומרת, לא. תקשיב, תסבול טיפה, תגיד אם זה לא מושלם, ותגרום לנו להיות מושלם, נכון? אבל זה בדיוק מה שאלוהים עשה בבריאת העולם. מה הוא עשה? הוא בעצם לקח את המושלם. מה, אין בעיה. אני אצמצם את עצמי קצת, אני אעשה שכאילו יהיה עולם. כי כל הזמן והמקום הזה, אני בסופו של דבר, זה סוג של כאילו, כי זה כלום בצורת משהו.
ועכשיו יהיה אינסוף דברים שיוכלו להיות מושלמים. מה פתאום שיהיה מושלם אחד, נכון? שהרבה מושלמים. אבל כדי שיהיה הרבה מושלמים, אתה צריך להגיד, אתה צריך לחשוב שיש משהו לא מושלם. שזה, תבינו את הקטע, זה בדיוק אותו דבר. גם מי שיבין את מה שאני מדבר עכשיו, כשאני אומר להיות אלוהים, אחת מהמשמעויות של המילה להיות אלוהים, הכוונה היא שאתה חווה ברמה האישית פה, אתה חווה את הדברים בדיוק כפי שחווים אותם מהפרספקטיבה הכללית. זאת אומרת, זה לא שאתה אומר, תראה, באופן יחסי אני מרגיש ככה, אבל אלוהים חושב אחרת. זאת אומרת שביום יום החוויה שלך היא מקבילה, כאילו אם היית אלוהים, מה היית מרגיש? אותו דבר נגיד, אני מרגיש על דברים בפרופורציות שלי, אבל את אותו פרספקטיבה, את אותו שיקולים, את אותו קו חשיבה, את אותו תחושה, את אותו דבר. על איפה זה מתבטא? נגיד, הראיתי פה. הדילמה היא בדיוק אותה דילמה, כי אלוהים נגיד מהצד שלפני הבריאה. באנלוגיה, אני לפני שאני מדבר איתך, נגיד. מה אלוהים לפני הבריאה אומר? אומר, הכל מושלם. לא, למה לי לשנות? כל שינוי שאני אשנה יערוס. איפה מקבילה שזה אצלי? מה אני אומר? מה אתה רוצה לעשות? מה אתה מחפש בכלל? הכל מושלם, מה אתה רוצה בכלל? אין מה לרצות, מושלם. איך שזה לא לגוע? לא לגוע בשום דבר, לא לגוע. עכשיו, מה קורה אם אני אומר את זה לעצמי? אם אני הולך עם זה עד הסוף, אני גם כן נעלם. כי זה רלוונטי לכל הרצונות. אפילו בא לי לאכול, בשביל מה לאכול? אל תאכל ותמות. מה אתה מתעקש? לא, אני אוכל לאכול. עוד כמה שעות יהיה רעב עוד פעם, ובסוף בכל מקרה תמות. מה הסיפור? פעם אחת ותר על האוכל, שלושה ימים סיימת את הפרויקט. זהו, מה הלחץ לאכול כל כך הרבה? אל תאכל. מה הסיפור? אוקיי? עכשיו, ואם אתה הולך עם זה עד הסוף, אין שום חיסרון, אין שום תלונה, שיא השקט הנפשי, שיא הרוגע. כל כך טוב, כל כך טוב, שאתה אפילו לא יודע שזה טוב. אני מדבר ברצינות. אבל מה אם הרצון לאכול? מה אכפת לי מה הרצון לאכול? שיסתדר. הוא יותר חזק לפעמים. שילך לאכול, לא קשור אליי. השאלה אם אתה נותן לו כוח או לא. בא רצון לאכול, עכשיו אתה מזדהה איתו או לא. אתה יכול להגיד לא מזדהה איתו, אתה יכול להגיד לא, אני עכשיו מרוכז בזה שאין צורך לאכול. אין צורך לאכול, אז לא צריך לאכול. מה אכפת לי שיהיה? רצון לאכול. מה אני חייב לאכול? נכון לאכול. עכשיו תתרכזו מה אמרתי. אמרתי, הדבר הזה הוא כל כך טוב, שאתה לא מרגיש יותר טוב מרוב שטוב לך. זה לא בסיסמה, זה באמת. כי אם אתה באמת הולך עם זה עד לקצה האחרון, אז בשנייה הראשונה אתה מרגיש הכי טוב שקיים במציאות. כי אתה מרגיש את שיא השחרור, שיא החופש, שיא ההרמוניה, כאילו אין לך שום חיסרון. אבל כשאתה נכנס לזה יותר מדי, אתה כבר לא יודע מה זה רע. אז איך יהיה לך טוב? וגם זה, וזה אין בזה, ואין בזה בעיה, כן? זה לא שיש לך בעיה אם יש לך לא יודע מה זה רע. אני לא יודע מה זה רע, ולא יודע מה זה טוב, ולא אכפת לי מזה גם כן. כאילו לא חסר לי שאני לא יודע מה זה רע, ושאני לא יודע מה זה טוב. שהוא יעשה לעצמו רע ושיגלה מה זה טוב. אני לא יודע לא מה זה רע ולא מה זה טוב. לא צריך לא את הרע ולא את הטוב. אז מה הבעיה עם זה? אין בעיה עם זה, אבל תקשיבי מה קורה. עכשיו, תקשיבי מה קורה עכשיו. זה אותו פרספקטיבה, לפני בריאת העולם, אם או אני לדוגמה, או את, בתת מודע שלך, התהליכים האלה מתרחשים בתת מודע של כל אחד ואחד. הבן אדם לפני שהוא עושה את הפעולה, בהקבלה לאלוהים לפני שהוא עושה בורא את העולם, הוא נמצא בנקודה מבט שאומר, בתת מודע, רגע, מה זה ייתן לי? מה אני צריך לשנות? בסוף זה שווה ערך. לא חסר שום דבר, מה אני יודע, מה אני בטוח, מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, מה הסיפור? ואם אתה באמת אמיתי עם עצמך, הולך עד הסוף, אז בהתחלה, אם כבר, אוקיי, אז אם, עכשיו, אם אלוהים היה נשאר במוחלט, לא היה עולם, מצד שלנו הכל, כן? עכשיו, אם אני אשאר במוחלט, עכשיו, אם אני אעבור למוחלט, אז אני ארגיש טוב, כי קודם הייתי ברצונות, וואי, השתחררתי, לא רוצה שום דבר, הכל יש. ואם אתה עוד יותר תיכנס לזה, אתה תחזור באמת למצב שכאילו לא היית קיים מעולם. תבינו את מה שאני מדבר. בן אדם שהוא נכנס למצב הזה, הוא מגיע לחוויה שכאילו הוא לא היה קיים מעולם. זה לא שהוא כאילו במצב של היה קיים ותיקן. הוא חזר למצב שמבחינתו הוא לא היה קיים מעולם. זאת אומרת, אין אפילו את הכאילו היית קיים וחזרת. מעולם לא הייתי קיים בכלל. אני אומר, אין לי הוויה עדיין. עכשיו, אלא מה?
שמהצד הזה אין עולם. עכשיו, מה אתה מקלט? אתה מקלט, לא, לא, עדיף שתגיד שיש, עדיף שתשקר, שאני אשקר קצת, ושאני אגיד, תראי, זה מאוד גרוע שרע לו, הוא בדיכאון, זה מאוד גרוע. איך אנחנו יכולים לשאת את הכאב הנפשי שהוא בדיכאון, נכון? נגיד מישהו עכשיו פה סובל, גוסס, חולה. את אומרת, מה, לא תרחם עליו? אני אומר, מה לרחם עליו? זה אופציה, זה אופציה, מה הסיפור? מה העניין? אומרת לי, לא, תרחם עליו, תרחם עליו. אתה יכול לרחם עליו? זה הנושא. אה? אוקיי, נניח. אוקיי, עכשיו, אני יודע מה זה. אבל יש לך אפשרות למטה, להגיד לו, תחיל את זה לעוד 3 שעות. תבדוק את האוטו, לא משנה. בכל מקרה תסתכלו. עכשיו, מה את אומרת לי? את אומרת לי, לא. תגיד, תראה, בן אדם רע, תזדהה איתו, תביא לו פתרון. תגרום גם לו לחשוב שהכל מושלם. נכון? אז אני אומר, לא, אבל זה מושלם שהוא לא חושב שזה מושלם. אז את אומרת לי, לא, תגרום לו לחשוב שזה מושלם. אז אני אומר, טוב, טוב. עכשיו, בגלל שאני חושב שהכל מושלם, לא בסדר, מה זה משנה? בוא נסכים איתה. בוא נגיד שלחשוב שזה לא מושלם זה טוב. ובוא נגיד שזה שיגון. הרי מה אני מנסה להסביר לו בסוף? שמה שהמצב שלו עכשיו זה מושלם. אז מה אתה רוצה ממנו? כאילו, אני אומר, לא, לא, בוא, הוא בדיכאון. טוב, בוא ננסה להוציא אותו, וננסה להביא אותו למצב שעכשיו שכשהוא יהיה בדיכאון, שהוא לא ירצה לצאת ממנו. ושהוא אפילו יכעס על מי שירצה להוציא אותו מהדיכאון. כי בינם שהוא באושר, הוא בדיכאון, מישהו אומר לו, בוא נצא איתך מהדיכאון, הוא כועס עליו, מה אתה מפריע לי? אני נהנה, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני, טוב לי מזה...